אז נתחיל, ערב טוב או אחר צהריים טובים לכולם, שמי דוד לוי פאור ואנחנו במפגש של מעברים והפעם מארחים את פרופסור ברק מדינה. פרופסור ברק מדינה הוא רקטור האוניברסיטה העברית מאז 2007, הוא מסיים את התפקיד 2017, הוא מסיים את התפקיד שלו בסוף שנת הלימודים האקדמית יש לו עוד את הקיץ, עוד כמה חודשים, נדבר איתו על זה. נגיד שהוא מחזיק בקתדרה לזכויות אדם על שם השופט חיים כהן, זכרונו לברכה, אצלנו בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. הוא היה שם דיקן מ-2009 עד 2012, בוגר במשפטים מוסמך בכלכלה בתל אביב, תחנת רכבת קלה גבעת עמידר, מוסמך במשפטים באוניברסיטת ארגר ודוקטור בכלכלה באוניברסיטה העברית. הוא היה פרופסור הולך בקולומביה, בניו יורק, בקליפורניה, בברקלי, והוא עוסק במשפט חוקתי, מתוך כלכלי של המשפט, בבחינה נורמטיבית, השוואתית, פוזיטיבית של הזכות לשוויון, חופש הביטוי, ביקורת שיפוטית, חוקתיות ועוד. הוא מחבר של שבעה ספרים, באמת בספר מרכזי של ישראל, יחד עם אמנון רובינשטיין. עם אייל זמיר, הוא כתב ספר על משפט כלכלה ומוסר, והספר האחרון שלו הוא מונוגרפיה לימודים שעוסקת בתחומי גם בישראל. אמרתי הכל ברק. מה שצריך, הכל בסדר, כן. אני רק אגיד בלי הפתיחה שלי, תודה רבה לך דוד, היוזמה הזאת שלך של מעברים, ובכלל רשת אקדמיה היא דבר נהדר, יישר כוח על הפעילות הנמרצת והנמשכת הזאת. תודה רבה ברק. בוא נגיד גם שנשוחח עם ברק, עם פרופסור מדינה, על האקדמיה, סוגיות בניהול אקדמי של אוניברסיטאות בכלל, באוניברסיטה העברית בפרט, נשאל על הישגים, כישלונות, דברים שעוד צריך לעשות, ובכלל איך הכהונה שהייתה גם אותו וגם את התפיסה שלו של האקדמיה בכלל ואת האוניברסיטה העברית בפרט. מבקש ממנו לדבר בגילוי לב ומבקש להשתמש בהזדמנות הזאת כדי לתרום לתרבות פתוחה יותר סביב שאלות של ניהול אקדמי. כמובן שנשאל על תלמידי ותלמידות מחקר, נתחבר אותו בשאלה, כיצד לשמור על הקיים, כלומר את הדברים הטובים באופן שבו אנחנו מכשירים תלמידי ותלמידות מחקר, תוך כדי חידוש והתחדשות. נהיה זמן עלו לשאלות, אבל אני אתחיל בשאלה ראשונה, ואוביל את הדיון, ואחר כך אפשר שאלות מהקהל. אז ברק אלן, כן, אתה רוצה להגיד עוד משהו, אני אתחיל עם השאלה הראשונה. זה בסדר. טוב, אז אמרנו, סגנון אישי, אני שואל אותך, מי אתה, ברק מדינה? תראה, אני חושב שאני במידה רבה תוצר של החוויה של אבא שלי. אבא שלי היה, הוא נולד במצרים, היה שם עד גיל 16, הוא היה תלמיד מצטיין, הוא היה היחיד מבין שמונת האחים שלו והאחיות, לא רק שקפץ כיתה, אלא גם ששיפצו אותו, שלחו אותו לבית ספר הנוצרי, שהיה יקר מאוד, ולא לבית ספר היהודי באליאנס בחינם, כי בנו עליו. והוא באמת הצטיין בלימודים, ואז כשהם עלו לארץ ב-1950, הוא נאלץ ללכת לעבוד בבניין. לא היה למשפחה כסף, והוא היה צריך לפרנס את המשפחה. הוא ניסה במשך שנה אחת ביהודה א', הוא היה חוזר מהעבודה בשלושה אוטובוסים, הוא מגיע למעברה, אחר כך נוסע ללימודי ערב, וב-12 בלילה הוא היה מגיע אחרי הלימודי ערב, ואחרי חודשיים או שלושה הוא פשוט לא עמד בזה יותר, הוא היה קם ב-5 בבוקר וכולי, לא היה לו פנאי, והוא נאלץ להפסיק את הלימודים. הייתה לו קריירה טובה מאוד, הוא שרת בצבא, היה בצבא קבע וחבד, ומימש את עצמו מידה לא מבוטלת, אבל הפריע לו כל השנים העניין הזה שאין לו בעצם, שהוא לא הצליח להגשים את הקריירה האקדמית שלו, את הפוטנציאל שהיה לו מבחינה אקדמית.
ובמידה לא, לא מבוטלת, מתסכלת אותי העובדה שכן, אנחנו, כן, הם שמונה אחים ואחיות, ויש בדור שלי, כן, בדור של הבנים, נדמה לי קרוב ל-30 בני דודים, אני היחיד מכל הקבוצה הזאת שיש לו אפילו תואר ראשון. ובדור שאחרינו הוא כבר מתחיל, אבל עדיין קטן, את לא מספיק, והמציאות הזאת היא מציאות שמאוד מטרידה אותי. המציאות שאנחנו מדינה שצומחת, אנחנו מדינה שמצליחה מאוד, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינת המעמד האקדמי, כן, אני ראיתי בדיוק בסוף שבוע את המדד של Nature Index. ב-Nature Index, כן, זה מודד את מספר המאמרים שמתפרסמים בכל שנה ב-80 כתבי העת הכי טובים בתחומים של מדעי הטבע, רפואה ודברים מהסוג הזה. וישראל מדורגת שם במקום ה-16 בעולם, במספר המאמרים של החוקרים שלה, ואם עושים, מתקננים את זה לנפש, כן, למיליון איש, כמה מאמרים, אז חוץ משוויץ וסינגפור שמעלינו, אנחנו במקום השלישי בעולם. ואנחנו מצליחים מאוד. אבל המציאות הזאת של אי שוויון היא דבר הרסני, דבר שכן, שאין מימוש הפוטנציאל. וזה מבחינתי, זה הדבר שמטריד אותי במיוחד, העובדה שאנחנו לא תורמים מספיק לצמצום אי השוויון. וכן, אם רוצים עוד נתון, ונדבר על זה אני מניח אחר כך, ב-1998 למדו באוניברסיטאות, בשש אוניברסיטאות המחקר, כן, אם שם בצד את האוניברסיטה הפתוחה ואת ויצמן, כן, הם למדו לתואר ראשון בשש האוניברסיטאות 66,000 סטודנטים. ו-22 שנה אחר כך, ב-2020, למדו בשש אוניברסיטאות המחקר האלה 66,000 סטודנטים. כלומר, העובדה הזאת היא שהאוניברסיטאות לא השכילו להגדיל את מספר הסטודנטים לתואר ראשון. שהגידול באוכלוסייה, בזכאות לבגרות, בביקוש, כולו נותב למכללות, זה דבר שמאוד מטריד אותי. אז אם אתה שואל מי אני, אני מישהו שמרגיש צער או אכזבה, או חוסר מימוש של האפשרות לשנות, במובן הזה של לצמצם, לתרום את החלק שלנו לצמצום הפערים בחברה. וזה דבר שמעסיק אותי, כן, אני יכול לתת לך עוד חוויה אישית אחת שעיצבה אותי, ותכף תוכל לשאול שאלות, אל תדאג, זה לא יהיה נאום. החוויה הזאת שעיצבה אותי התחילה כשהייתי תלמיד שנה א' למשפטים באוניברסיטת תל אביב, והתנדבתי לפרויקט פרח, כן, רבים עושים את זה, קיבלתי ילד, אז הוא היה בכיתה ג' עשיתי איתו מה שעושים בפרח, כן, ילד שראו עליו שיש לו פוטנציאל, אבל חי בעוני, הייתי מביא לו מדי פעם חפיסת שוקולד, הוא היה טורף אותה מיד, והבנתי שזה מה שהוא אכל, הדבר היחיד שהוא אכל כל היום. והמשכנו, למרות שהפרח הסתיים אחרי שנה, המשכתי ללוות אותו, והיינו בקשר עד שהם נאלצו לעזוב את הבית, והם עברו לגור ברחוב, ובאיזשהו שלב, אחרי איזה 7 או 8 שנים, ואני נסעתי אז ללמוד בחוץ לארץ וכו', ואיכשהו הקשר נותק, ואני אמרתי לעצמי, טוב, כנראה שעוד כישלון, כלומר, לא הצלחתי לעשות הרבה. ופתאום, אחרי אולי 20 שנה או משהו מהסוג הזה, זה היה כבר לפני 7 או 8 שנים, היה איזה רעיון איתי בעיתון, או אני לא יודע, איזושהי הזדמנות, והוא שם כנראה ראה אותי ויצר איתי קשר. הוא סיפר לי על כל מה שקרה לו מאז, כן, הוא סיפר לי על ההידרדרות, התמכרות לסמים, פשיעה, ישב בכלא, הצליח לצאת מזה, הצליח ממש באור שיניו לצאת מהכלא, הוא עדיין במצב לא טוב, והוא אמר לי אז, כל השנים הקשות האלה אני חשבתי עליך, אתה הבן אדם שידעתי שאני אסור לי לאכזב אותו, שאני צריך לעשות דברים שאני יכול להצליח, והוא יצא מחלק ניכר ממה שהוא היה, בזכות, הוא תיאר את זה בזכות הקשר איתי. עכשיו, מה שאני למדתי מזה, אני לא עשיתי שום דבר מיוחד, אין לי שום קישורים בדברים האלה, אבל מה שלמדתי מזה, שלפעמים אתה מרגיש שאתה מדבר לקיר, שאתה מדבר לרוח, או אני לא יודע מה, שאתה לא יכול לשנות, שאתה לא משפיע בכלל, אבל אתה כן חודר, אתה כן יוצר, הדוגמה שאתה נותן לאנשים, הדברים מהסוג הזה משפיעים, כן? אני מאוד מאמין ב, לפעמים קלישאה הזאת, שחינוך, זה הרבה אהבה ודוגמה אישית. זה חינוך. אהבה למי שאתה אמור לחנך אותו ודוגמה אישית.
לא דיבורים ולא כל מיני סיסמאות כאלה, ואז, אז צריך לזכור את זה שגם אם אנחנו לא מרגישים, אין לנו איזה פידבק, ואם הילד הזה לא היה לי פידבק, הוא לא הרגשתי שאני מקדם אותו במשהו, אבל איכשהו זה חלחל לו, והוא חשב עליי, ושוב, עליי כסמל, לא עליי באופן אישי ספציפי, ועזרתי לו באיזשהו אופן פילי. אז אנחנו עד היום בקשר, וכאמור, החיים שלו לא קלים, זה לא שהכל, יש לזה איזה happy end בסיפור הזה, אבל זה כן אומר לך שגם אם אתה מרגיש הרבה פעמים מתוסכל, ואתה רק מקבל ביקורת, אתה לא מקבל אף פעם דברי שבח או תודה או דברים מהסוג הזה, אתה צריך לזכור שאתה בכל זאת, אולי בלי שאנשים מודעים לכך משפיע על אנשים, אז זה צריך אורך נשימה, לא להתרגש מביקורות, צריך לקחת אותם ברצינות, אבל לא להיות מתוסכלים. אז כל הדברים האלה ביחד, זה אני. ברק, אתה מספר את הסיפורים האלה, או מישהו אחר שאל אותך באוניברסיטה את הסיפור הזה? כי אני לא שמעתי ממך את הסיפור האישי, במהלך השנים שבו אנחנו מכירים, אבל זה משהו שאתה מוביל לפקולטה, אתה יכול להוציא את זה כדיקן, כחבר סגל, כרקטור, זה סיפורים שאתה מביא, שפעם ראשונה או אחד הפעמים היחידות שאתה מספר אותם פה. אני סיפרתי את זה, הקמנו הרי קבוצה, אנחנו עובדים מאוד קשה לנושא של דור ראשון לאקדמיה, כן? ודור ראשון לאקדמיה זה ביטוי שאני לא כל כך אוהב אותו, כי יש בו קצת ביטול מסוים של דור ההורים, כאילו עד עכשיו לא היה כלום, הנה אנחנו ראשונים שבאים ועושים משהו, ואנחנו בעצם תוצר של ההורים שלנו ומה שהם העניקו לנו וכולי, אבל בחפוף לזה, אז ישבתי עם הקבוצה הזאת של הדור ראשון לאקדמיה שאנחנו מנסים לטפח, ושיתפתי אותם בסיפור הזה, ואני חושב שזה העצים אותם באיזשהו אופן, אבל לא, אני לא איש כזה שספר סיפורים על עצמי. זה לא איזה סוד, כן, אבל העיקר זה באמת מה אתה עושה, הדברים האלה. איך גדלת כנער, תיכוניסט, לימודים, איך הכרת הערך והיכולת שלך מתגבשת בתוך המערכת החינוך הישראלית, איפה גרתם, ואחר כך כמובן באוניברסיטה, המפגש עם האוניברסיטה, עם הצבא, האוניברסיטה אולי, תוכל להרחיב על זה? לא בטוח שזה הכי מעניין, אבל טוב, אני אגיד על זה בקיצור. זאת אומרת, יש את הדפוס הזה שרק הרבה שנים אחר כך אתה מרגיש מידה מסוימת של הסללה, נגיד בתיכון, נרשמתי לבית ספר תיכון, נולדתי בבאר שבע ועברנו אחר כך לחולון והלכתי לתיכון בחולון, אז נרשמתי לעיוני ואז קראו להורים שלי ולי ואמרו רגע תראו יש פה מסלול שהוא עם בגרות אבל גם משלב מקצוע, כן? וההורים שלי השתכנעו בוא תלך לעניין הזה ואחר כך פתאום אתה מסתכל ימינה ושמאלה, שוב זה לא היה מודעות בזמן אמיתי אבל בדיעבד שאני מסתכל על זה כמעט כולנו היינו ממוצא מזרחי, אז האם המנהלת בית הספר קראה להורים מוצא מזרחי ואמרה להם, עזבו, לא כדאי עיוני, כי מי יודע אם יהיה לכם מקצוע אחר כך, בוא נבטיח, יהיה לכם בגרות, אבל בוא נבטיח שיש לכם גם מקצוע, אז בטח זה לא היה במודע, אני לא חושב שעשו את הסיווג הזה במודע, אבל זה כיתה בדיעבד שלמדו בה שניים שהם היום, אחד מהם הוא מנהל יחילו ורוני גמזו, אחר הוא מנהל מערך, נדמה לי רפואת הלב, שם משהו הוא פרופסור וולף, ועוד קבוצה של אנשים שהצליחו לא מעט, כן, אז זה באיזשהו אופן היה תהליך שהרגשנו שהכרה בערך עצמנו, מעצמנו, כלומר, לא היה לנו תחושה שאנחנו פחות טובים מאחרים, אבל ברור לי שאני חושב שאחד המאפיינים של דור ראשון לאקדמיה זה שאתה לא תמיד שואף מספיק גבוה. כן, אני אומר, למדתי באוניברסיטת תל אביב משפטים, ואז הציע לנו הדיקן דאז, אוריאל רייכמן, בואו תלמדו גם כלכלה. זה היה השנה הראשונה שבה אפשר היה ללמוד משפטים בכלכלה. אז אמרתי, טוב, יאללה, אפשר ללמוד גם משפטים בכלכלה, נלמד גם. ואז סיימנו תוך שנתיים את התואר הראשון בכלכלה, אמרנו, טוב, מה נעשה עכשיו? יש לנו זמן פנוי, אז נעשה גם תואר שני בכלכלה. אבל לא היה תכנון ארוך טווח, ואז סיימתי את לימודי המשפטים, אז ברור מאליו, מה הולכים לעשות? הולכים לעבוד, אין איזה אופציה אחרת, בכלל האקדמיה לא עוברת בראש, כי אתה מתוכנת לזה שאתה צריך להתפרנס, אתה צריך לצאת מהר לשוק העבודה, וזה
ואם אני קופץ רגע להיום, אז זה דבר שאנחנו בעיקר שמים עליו את הדגש, כלומר, אנחנו הרבה פעמים מדברים על דור ראשון לאקדמיה, או אנשים ממעמד סוציו-אקונומי מוחלש, שלעזור להם להתקבל לאוניברסיטה, לעזור להם לסיים, אבל לא, היעד הוא גם לעזור להם לפתוח את האופציות הנוספות, להבין שאפשר להמשיך לתארים גבוהים וכדומה. אז בקיצור, אז הלכתי ועבדתי, התמחיתי במשרד של יעקב ויינרוט, זכרונו לברכה, ואחר כך גם המשכתי שם כעורך דין, עבדתי איתו ממש צמוד, כן? ואני יכול להגיד היום, כן, במבחן הזמן, כבר 30 שנה מאז, הכרתי הרבה אנשים חכמים מטבע הדברים באוניברסיטה, באקדמיה וכולי, לא פגשתי בן אדם חכם כמוהו. כלומר, היה לו, הוא היה אישיות מורכבת, כן? עם כל מיני דברים שכן, קשורים לעריכת דין, ואני אגיד על זה מילה עד רגע, אבל החוכמה, למדתי אצלו בעצם המון על החיים, לא רק על איך להיות עורך דין, אבל מהצד השני, צריך לומר, הרגשתי שאני עושה שקר בנפשי. כלומר, הסיסמה הזאת, כן, כשמכינים עד לחקירה נגדית, או כשמכינים את השאלה, איך, מה נגיד, הסיסמה הזאת שמוכרת להרבה עורכי דין, למרבה הצער, שהאמת היא גם אופציה, היא משהו שהטריד אותי. ואני הרגשתי ככה כל הזמן בתוך תוכי שזה לא בשבילי, ועל מה אני אעשה? אז אמרתי, טוב, אני אלך ועשה דוקטורט בכלכלה, כי היה לי תואר שני בכלכלה, ואז משם התגלגלתי למכללה למינהל, דני פרידמן הקים אז את בית ספר למשפטים במכללה למינהל, הוא הזמין אותי לבוא ללמד שם, ובמכללה למינהל מימנו לי את הלימודים בארצות הברית, תואר שני במשפטים, אז ככה שאתי במקביל את הדוקטורט בכלכלה, תואר שני במשפטים, ובתמועה לזה שאני אהיה שם שלוש שנים, ואחר כך הייתי עוד שלוש שנים, הייתי מרוצה במכלל המינהל, לא היה לי תלונות, אבל שוב, זה אותו עניין של התקרה הזאת. הציפיות ממך הן יותר נמוכות. אתה פרסמתי כמעט רק מאמרים בעברית בתקופה ההיא. לא הייתה ציפייה, הייתי צריך ללמד, אני מניח שהחברים מכאן שבמכללות אולי זה רגיל בשבילם, אבל אני צריך ללמד משהו כמו 24 או 30 נקודות זכות בשנה. כלומר, זה היה עומס משוגע, אבל לא דמיינתי מעבר לזה, זאת אומרת, זה אותו עניין. ואז ב-2003, בעצם מי שאחר כך היה דיקן, כן, יואב דותן, פשוט קרא מאמר שכתבתי, הוא אמר לי, קראתי את המאמר שלך, לא מכיר אותך וזה, בוא נדבר, והוא הציע לי, אולי תרצה לעבור לאוניברסיטה העברית, ואז כמובן הייתי צריך לפרסם מאמרים באנגלית כדי להתקבל, ופרסמתי שני מאמרים, הגעתי לאוניברסיטה העברית ב-2003, די מהר, כן, נשאבתי לעבודה ציבורית, כן, זה סוג של אני חושב. בוא נשאר ככה, הסיפור שלך מזכיר הרבה מובנים, סיפור שלי, הרקע המשפחתי, והפרח, ומציאה של האקדמיה, והתקרה, והידיעה למלכת, מאוד, וזה היה משהו מאוד פוליטי, רציתי להיות פוליטיקאי, הייתי לאוניברסיטה להיות פוליטיקאי, זה היה בדרך, הבנתי מהמוד שזה לא, זה לא אני, אבל העניין הציבורי, מאיפה הוא בא אצלך ואיפה הוא מתבטא ומתפתח? כלומר, ממתי אתה מרגיש עצמך שיש לך שליחות? כן, לא, זה לא היה כשהייתי צעיר, זה הגיע בחור, כלומר, זה הגיע מזה שחונכתי, כן, אמא שלי היא בת קיבוץ, והיא החדירה בי את העניין הזה של אם אתה רואה שצריך עזרה, אז אתה עושה אותו, אתה צריך להתגייס לעניין. כן, אני זוכר שאחת הפעמים, כשאת רק הגעתי לפקולטה למשפטים, אז הייתי ישר הלבישו עליי להיות אחראי על הסמינר המחלקתי, אז אני ישבתי וניהלתי את הסמינר המחלקתי, והחדר היה מלא אנשים, היה, אני לא זוכר, מישהו כנראה מעניין במיוחד, אולי היו 50 איש בחדר, והתחיל הסמינר, ואני המנחה, כן, אני צריך להיות שם, ופתאום נפתחת הדלת, המזכירה אומרת, איזה גברת אחת התעלפה בחוץ, יש פה מישהו שיכול לבוא ולעזור, כן, והיא הייתה בלחץ, כן, היא לא מבינה, עכשיו גם אני, אין לי רקע ברפואה, אבל אני מסתכל, מחכה, אף אחד לא מוכן לקום, אז פשוט קמתי והלכתי לעזור לה, כן, בסדר, הכל עניין אנושי, ואיכשהו בתהליך הדרגתי כזה, זה כל הדברים האלה הקטנים, אז המוטו שלי הוא לעשות דברים קטנים, לעזור לאנשים
לא דברים גדולים, אני לא איזשהו בעל יכולות להניע אנשים או לתת איזשהם נאומים כאלה שיזיזו אנשים, אבל לעזור, כמו שיש ילד שעלו לי דקה עם הראש בשולחן, אז אתה ככה מגן עליו, אז כל הזמן לעשות דברים כאלה. אז משם זה התגלגל, אז כאמור, די מהר, בסך הכל 3 שנים אחרי שהגעתי לאוניברסיטה העברית, הפכתי להיות סגן הדיקן, והפכתי אחר כך, אחרי 2 שנים להיות הדיקן, כלומר, אני חדש פה, אני לא מכיר כמעט אף אחד, אבל אתה איכשהו עושה את זה כי צריך לעשות, זאת אומרת, זה מין ציפייה כזאת של להיות ראש גדול, לא לחכות שמישהו אחר יעשה דברים, אז זה לא, אולי בשונה מצליחה, זאת אומרת, בוודאי אם היית שואל אותי מה החלום שלך, מה היית רוצה לעשות, הייתי רוצה להיות פוליטיקאי. הייתי רוצה לגרום לכך שנעשה שינויים, אני לא אכנס עכשיו לאג'נדה הפוליטית, אבל יש לי הרבה דברים שהייתי רוצה לעשות. אבל זה ברור לי שאני צריך להיוולד מישהו אחר, כלומר, אני לא בנוי לזה, אני לא אוכל להצליח, אין לי שום סיכוי, ואני, אז לא יודע למה אתה לא, לא ממשת את זה, אולי עוד תממש. אצלי זה פשוט הכרה לכך שהמבנה האישיות שלי לא מתאים לצערי. אני חושב שאנחנו זהים כאן, אבל אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה וכדי להתקדם קדימה, אז מדי פעם אני קורא לך כמועמד לשיפוט, ואני לא מבין, יש לך קריירה מנהלית מזהירה, קריירה אקדמית מזהירה, מה הג'וק הזה של השיפוט? אני לא נעול על השיפוט, כן, הרעיון העיקרי שלי היה להיות מעורב בחיים הציבוריים, לשנות, אז אני לא יודע, בטח אולי יש תחומים שבהם הכתיבה האקדמית משפיעה, לפחות במשפטים יש כל כך הרבה כתיבה אקדמית, יש הרבה יותר מדי כתיבה אקדמית שהסיכוי שמה שאתה כותב ישפיע במשהו הוא קטן מדי, אז אני גם משתדל לכתוב עוד בעברית ו... בית המשפט העליון מצטט לפעמים, אבל זה בעיקר לקישוט, זה לא שבאמת אתה מצליח להשפיע. אז השאיפה שלי היא באופן כללי הייתה להיות חלק ממערכת ציבורית, מקום שאפשר להשפיע. אז חשבתי, מכיוון שהמינויים בשירות הציבורי הם לברבה הצער הרבה פעמים מוטים פוליטית, קיוויתי שמינויים במערכת השיפוט יהיו פחות מושפעים מהעמדות פוליטיות שמייחסים לך. ואז שם אני כן אוכל להתמנות, אבל התברר שגם זה, או שלא הייתי מספיק טוב, אבל גם שהדעות הפוליטיות שמיוחסות לי הם לא אלה שרצו, אז גם זה לא הסתייע, אבל אני לא מצטייר. זאת אומרת, אני איכשהו רואה את הדברים כתעשה את הכי טוב כשאתה יכול איפה שאתה נמצא. כלומר, הרדיפה הזאת היא אחרי תפקיד או אחרי משהו אחר, היא לא נראית לי משהו דרמטי. אתה מנסה, צריך לדעת גם לפעמים לא להצליח במינויים מסוימים, אבל זה לא... מה עלה ברק? אתה מסיים את התפקיד שלך, מה עלה? עוד מעט נדבר על מה עשית ומה רצית לעשות, אבל מה עלה? קודם כל אני מסיים את התפקיד שלי למרות שאני מאוד נהנה ממנו, כלומר זה תפקיד שאני ממליץ לכל אחד מי שיכול, וכאמור נדבר על זה עוד רגע, תפקיד מצוין, זאת להיות דירקטור של האוניברסיטה, בוודאי של האוניברסיטה הגדולה, זה תפקיד שאתה יכול לשנות ולהשפיע, ו... אמנם הוא תובעני מאוד, הרבה מאוד אנרגיה, ממש 7 ימים בשבוע וכולי, אז זה לא נובע מזה שהתעייפתי, וזה לא נובע מזה שאני לא נהנה מהתפקיד, אלא זה נובע אך ורק מההכרה שלי בזה שטוב שתהיה תחלופה. אני חושב שלא טוב שאדם אחד יישאר מקובע בתפקיד מסוים הרבה מאוד שנים, זה לא טוב למערכת, זה... אדם מתחיל בהדרגה לחשוב שהוא יודע דברים יותר טוב מכולם, שהוא מתחיל להפסיק להקשיב לאחרים או להיות קשוב לטעויות שלו, זה לא טוב. חוץ מזה שאני כרגע, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אבל כרגע אני כן הייתי רוצה להתמודד על תפקיד הנשיא של האוניברסיטה, שזה תפקיד שהתפנה רק בעוד 3.5 שנים, והרעיון הזה שאני אהיה 8 שנים רקטור, אחר כך אם אני אבחר 8 שנים נשיא, 16 שנים ברציפות על ההגה, זה נראה לי רעיון שגוי. אז המטרה הבסיסית שלי היא לזוז הצידה וללמוד, לחזור ולקרוא דברים לא רק בשביל התפקיד, ואולי אני אצליח להשתלב באיזשהו תפקיד ציבורי או מעין ציבורי,
אולי לא. אני חוזר ללמד בפקולטה למשפטים, ואני שמח על החזרה לשגרה מסוימת, אם זה מה שיצליח. אז אין לי איזה תוכניות גדולות, חוץ מלחזור וליצור לעצמי את ההון האנושי, שכן, או את ההון התרבותי, שקצת שחקתי בתקופה הזאת, ניצלתי את כל המאגרים שלי, אני צריך לחזור ולמלא אותם. בהצלחה. אני רוצה לשאול אותך, כשנכנסת לתפקיד, מה חשבת שתוכל לשנות לעשות? איך זה עומד אחרי 5 שנים של מילוי הכהונה? כלומר, איך, מה חשבת ומה השגת? מה רצית להשיג ומה השגת? כן, קודם כל דבר אחד ברור, אני גם רואה את זה עכשיו, יש הרי בחירות באוניברסיטה העברית לתפקיד הרקטור, ואני רואה את הצהרת כוונות והתוכניות של המועמדים, ואני ככה חושב לעצמי בלב כמה הם לא יודעים, כן? כמה אני הייתי במצבם, כן? אתה חושב שאתה מכיר את האוניברסיטה, בעצם אתה לא מכיר כלום כשאתה נכנס לתפקיד. בראש ובראשונה זה שהאוניברסיטה היא גוף שהוא מנוהל באופן קולקטיבי, כלומר זה לא שהרקטור או הנשיא או מישהו כזה יכול להחליט לבד דברים. אז קודם כל, אני לא הייתי ער, אני חושב, לפוטנציאל האדיר שיש באוניברסיטה. כלומר, האוניברסיטה זה גוף שיש בו כל כך הרבה אנרגיות מבחינת העניין של חוקרים במגוון רחב של דברים, כמעט כל דבר שאני חושב עליו, איזה ספר שאני קורא, איזה שיר שאני מצטט, ישר מישהו אחרי זה מכיר את זה ומכיר את הסופר והיה מעורב פה ומעורב שם, יש פה עושר עצום שאף אחד, אין בן אדם אחד שיכול להכיל ולהבין כמה מקום כזה הוא עשיר ומורכב ומגוון מבחינה אנושית, ואנחנו צריכים הרבה יותר להתאמץ וליצור איזושהי אינטגרציה או מימוש של העושר הרחב הזה שיש פה. אני לא הייתי מודע למצב אפשר לומר, אני אומר את זה כן בזהירות מביש של תשתיות המחקר, בעיקר במדעים הניסויים. וזה נכון באוניברסיטה העברית, אבל לצערי, אולי חוץ ממכון ויצמן, זה נכון בהרבה מהאוניברסיטאות המחקר בישראל. וזה נובע ממגוון רחב של שיקולים, אבל המצב תשתיות המחקר הוא כזה שמכביד מאוד על המיצוי של הפוטנציאל. ומבחינתי, יעד מספר אחד היה, והוא עדיין, כן, זה תהליך נמשך, הוא שיפור תשתיות המחקר באוניברסיטה. היעד השני הגדול שקשור לזה, הוא הנושא של התרבות הארגונית באוניברסיטה. האוניברסיטה, יש בה תרבות ארגונית שהיא בעייתית בשני מובנים. האחד, שאני חושב שמוכר לרבים, זה הניכור, לא יאמן ממש, שקיים בין חברי הסגל, לבין ההנהלה, כלומר חברי סגל אקדמי רבים מדי תופסים את ההנהלה כנגועה באיזה אינטרסים זרים, רוצה להשיג דברים חוץ מאשר טובתו של המוסד, או איזושהי עוינות בסיסית כזאת שצריך הרבה מאוד מאמצים, והיא אגב הדדית, זה לא דבר, גם הרבה פעמים בהנהלה יש איזו תחושה, הם לא מתאמצים מספיק או איזשהם דברים מהסוג הזה, והמצב הזה שבו אוניברסיטה שזה גוף שמנוהל על ידי עצמו, כן, תמיד אני אומר לחברי סגל שקצת מתלוננים על כך שיש יותר מדי מטלות מנהליות, אני אומר להם, מי אתם רוצים שינהל את האוניברסיטה, משרד האוצר? כלומר, אם זה לא אתם תנהלו את האוניברסיטה ותשקיעו במשימות המנהליות האלה, אז יעשו את זה במקומנו אנשים מחוץ למוסד, ולא בטוח שזה יהיה לנו יותר טוב, אבל התהליך הזה של שיפור התרבות הארגונית מבחינת תחושת הניכור, וזה נכון בין הסגל המנהלי לסגל האקדמי, וזה נכון, כאמור, בין הסגל לבין ההנהלה, אני חושב שהוא מועצם באוניברסיטאות, מעבר למה שאנחנו רגילים בתאגידים אחרים, וזה נובע מהחופש האקדמי ומהביקורתיות וכו'. אני ניסיתי לאורך השנים להתמודד עם זה על ידי כך לשתף במידע, קודם כל מבחינתי, כן, אני משתדל פעם בחודש, חודש וחצי, לשלוח לחברי הסגל מכתב מפורט עם נתונים, עם מידע, בלי להסתיר דברים, אבל אני חושש שלא רבים קוראים, או גם מי שקורא שוכח די מהר, אז זה לא דבר שאפשר לפתור בקלות. לא הצלחתי לשכנע את הדיקנים, לשתף במידע, להפיץ את כל הנתונים שיש לנו, שום דבר לא סודי באוניברסיטה, לא אמור להיות סודי, זה לא קורה מספיק, זה קורה אבל באופן חלקי.
הדבר הנוסף פה כן, שניסיתי לשפר בתרבות הארגונית, היה הנושא הזה של תוכניות עבודה, שכל יחידה תעשה צילום מצב של המצב שלה באופן אמיתי, בהשוואה לאיזה בנצ'מרק, איזה מוסד, איזה יחידה מקבילה לה, במוסד שאנחנו רוצים להידמות, לשאוף אליו, ואיזה תוכנית עבודה לשנה, לחמש שנים הקרובות, מה עשינו בשנה שעברה. כלומר, זה מהלך שהצלחנו בו, באוניברסיטה העברית כל שנה, כל יחידה נדרשת להכין תוכנית עבודה שכוללת כל הרכיבים האלה, התקציב שלה, התקנים שלה, כולם נקבעים לפי התוכניות עבודה האלה, אבל לפעמים זה נראה כאילו שעושים את זה בשביל לעשות טובה, אולי לי, אולי למישהו, צריך, אז נעשה. אני לא בטוח שזה הופנה מהערך של זה מבחינת השיפור התשתיות. אז כל זה דברים שחשבתי שצריך לעשות יותר טוב, ועשינו באופן חלקי. הדבר הגדול מבחינתי, כלומר, אם אנחנו מסתכלים על מה זה אוניברסיטה, זה שלוש רגליים. זה מצוינות במחקר, זה מצוינות בהוראה, וזה שוויון, קידום שוויון. אז בנושא של המצוינות במחקר, אז אני אומר, העיקר הוא שיפור תשתיות המחקר. שם, אחד הדברים שהגעתי אליו למסקנה די מהר, זה קרדיט מגיע לנשיא שלנו, לאשר, אבל אני השתתפתי בקידום של זה. הדבר שמדהים אותי כל פעם מחדש כשאני שומע קולגות, נגיד רקטורים אחרים באוניברסיטאות אחרות, שמספרים לי על העניין הזה. אנשים לא מבינים שלקלוט עוד חברי סגל אקדמי בכיר, משפר את המוסד, אפילו תקציבית, כל חבר סגל אקדמי נוסף, לא חשוב באיזה תחום, במדעים ניסויים, במדעים עיוניים, מגדיל את ההכנסות נטו של המוסד. אני מדבר רק עכשיו מנקודת המבט הצרה של הכנסות. ההכנסה הכספית מהקצוות ות"ת, ממקורות אחרים וכו', לעומת ההוצאה על השכר שלו, על תקציב הקליטה, על כל מה שזה כרוך בכך, זה רווח נקי. שלא לדבר על זה שכשיש לך יותר אנשים, אתה יכול לחקור יותר, יש לך מגוון רחב, בין תחומיות, שיפור של היחס סגל סטודנטים וכו'. אז העניין הזה של להגדיל מאוד את מצבת חברי הסגל באוניברסיטה, אני חושב שזה דבר שהוא קריטי ואנחנו במהלכו. לא הצלחנו שם, כן, נדבר על זה אולי עוד מעט בשוויון, אבל לא הצלחנו מספיק בנושא של צמצום האי שוויון של נשים בקרב חברי הסגל. כן, אני רואה את חיה כאן. המציאות הזאת היא שבה האוניברסיטה העברית הצליחה לשפר מאוד את המצב, אבל נראה שהגענו לנקודת עצירה. נקודת העצירה היא שליש. שליש מחברות הסגל, מכל חברי הסגל באוניברסיטה העברית הן נשים, כשכן, במדעים הניסויים זה יותר קרוב ל-22-23%, במדעים העיוניים יותר 40%, אבל אנחנו תקועים בשליש הזה, והשליש הזה זה דבר שאתה רואה אותו גם בנקלטים החדשים, אתה רואה אותו בפרופסוריות מן המניין, תקועים שם, כן, עוד לא הגענו לשליש בפרופסוריות מן המניין, אבל אנחנו נגיע לשם, אבל אנחנו תקועים שם, ואני כל פורום, כל הזדמנות שאני מדבר על הנושא הזה, בין אם זה בתוך הנהלת האוניברסיטה, בפורום רחב יותר, ומחוץ לאוניברסיטה, אני אומר את שתי מילים הגסות האלה, העדפה מתקנת, בלי העדפה מתקנת זה לא יקרה. ניסינו הכל, חיה לובר באונגלסקי שיושבת כאן, ורבים ורבות טובים ניסו הרבה מאוד צעדים, אני התייאשתי. בלי העדפה מתקנת לא נצליח להגיע לשוויון, והעדפה מתקנת זה אומר בצורה ברוטלית, כן? בצורה של עכשיו, מעכשיו, אם המכון לפיזיקה לא מביא מועמד גבר ומועמדת אישה, אז אנחנו לא מאשרים מקליטות נוספות, או משהו מהסוג הזה, אז תביאו את המועמדת שהיא הכי טובה מבין המועמדות, גם אם היא פחות טובה מבין המועמדים, או איזה שהם, עכשיו אני לא נכנס לכל הפרטים פה מה עושים, לא הצלחתי לשכנע בזה, נשארתי בדעת מיעוט, אנשים עדיין אופטימיים שאפשר יהיה לפתור את הבעיה הזאת בדרכים אחרות, הלוואי והם צודקים ואני טועה, אבל כרגע המצב הוא לא טוב. אז כל זה עולם אחד, אבל אני לא אתן נאום כל כך ארוך, אז אתה רוצה לשאול, כי העיקר שרציתי להגיד הוא על הוראה, אבל תכף תגיד אותה. בקצרה, האם העדפה המתקנת הזאת נכונה רק לנשים, רק מגדרית, או אם היא מוגעת למזרחים, ערבים, כל קבוצה אחרת? כן, ברור. לא, היא חלה על כולם. כן, היא חלה על כולם. בכל הקשור לערבים, אז שם המאמץ שאנחנו צריכים לעשות הוא עוד יותר מוקדם בתהליך, להגדיל את מספר הדוקטורנטים והפוסט-דוקטורנטים. אצלנו באוניברסיטה העברית קבענו כלל שכל יחידה יש תקנים מסוימים שמוקצים לה בכל שנה, כל יחידה שמציעה מועמד שהוא ערבי,
זה מעבר למכסה שלה, כלומר זה לא נחשב בגדר המכסה שלה, אז יש תמריץ למנות נוספים, וגם אם מדובר בנשים ביחידות שבהן יש ייצוג חסר מובהק, אז שם זה נעשה, גם הכל מה שאמרתי תקף. לגבי אנשים ממוצא מזרחי או משהו מהסוג הזה, זה יותר קשה. אני חושב שהגורם המרכזי פה הוא לאו דווקא המוצא, אלא נגיד רקע חברתי כלכלי מוחלש, כמובן יש מתאם גבוה בין המוצא לבין רקע חברתי כלכלי מוחלש, אבל לא לגמרי פיצחנו את הנוסחה, מה הקריטריון, מה אמות המידה שצריך לעשות אותם, אז אני מקווה שנצליח, שאפשר יהיה לעשות את זה, אבל אני מסכים איתך לגמרי שזה דבר שצריך להטריד אותנו מאוד. אז אני אגיד אבל מילה על הוראה, כן? כי מבחינתי, כן, יש מי ש... כן, אם תשאל חבר או חברת סגל אקראיים באוניברסיטה העברית על התקופת כהונה שלי, אז הסיכוי גבוה שמה שהם יגידו זה שזה הרקטור שבעיקר אכפת לו מהסטודנטים, הוא לא מבין מה זה אוניברסיטה, הוא חושב שהסטודנטים זה העיקר, הסטודנטים תמיד צודקים, הוא מקלקל את האוניברסיטה אולי, או דברים מהסוג הזה. אז אני כמובן לא מסכים עובדתית עם זה שאני אומר, אני יודע מה עשיתי, כן? חלק ניכר מהעבודה שלי הושקע לקידום המחקר, אבל אני לא מתנצל על זה שבתחום ההוראה יש מה לשפר. אז מבחינתי, המהלך שאנחנו מנסים לעשות, ושמעתי בעניין הזה פודקאסט מעניין עם רות סימונס, היא הייתה נשיאה של בראון, היא הנשיאה האפרו-אמריקאית הראשונה של אוניברסיטה שהיא אייבי ליג, והיא דיברה על העניין הזה שככה מאוד דיבר אליי, שיש מוסדות שבהם העיקר זה סינון מצוינות, אנחנו רוצים שהסטודנטים שלנו, שמי שיסיים, מי שיקבל איתנו תואר, הם רק הסטודנטים הטובים ביותר, ויש מוסדות שאצלם המטרה היא ששיעור גדול ככל האפשר מבין הסטודנטים יצליח. ואני חושב שהתפיסה הזאת שמדברת על קורסים ממיינים, או תפיסה שאומרת אנחנו לא נגדיל את מספר הסטודנטים, זה מה שאמרתי קודם, שמספר הסטודנטים לא גדל מאז 1998 עד 2020, בכל האוניברסיטאות, זה נבע אמנם מזה שבתת לא יקצה עוד תקנים, אבל גם האוניברסיטאות לא רצו לגדול. זה לא שביקשו מבתת והוא סרב. אני חושב שזה גישה שגויה. היא גישה שגויה במובן הזה שאנחנו צריכים לספק לסטודנטים את הכלים להצליח. אם יש קורס שנכשלים בו יותר מ-10% מהסטודנטים, נכשלנו אנחנו, לא הסטודנטים נכשלו. ואנחנו צריכים לראות מה עושים. אנחנו צריכים לראות למה לא לימדנו טוב, למה לא הגענו אליהם. אולי אנחנו מניחים ידע מוקדם על של הסטודנטים, או כל מיני דברים כאלה, וכמובן, בכל הקשור לאיכות ההוראה, צריך לשפר את איכות ההוראה, לעבוד הרבה יותר בקבוצות, ואלה דברים שאתה שואל, מה למדתי? הדבר העיקרי שלמדתי באוניברסיטה, והייתי צריך לדעת את זה מראש, שאתה לא יכול לשנות דברים רק בגלל שאתה רוצה. כן, הרבה פעמים באים אליי אנשים עם הצעות מצוינות, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה אחרת, אז מלבד זה שאני שואל אותם את מה שהכלכלנים מכנים שיקגו question, כן, שאלת שיקגו היא בפשטות, אם זה כל כך טוב, למה לא היה עד עכשיו? מאיפה זה הגיע? למה אתה חושב, מה, התשובה של, אני חכם יותר מכל מי שקדם לי, אף אחד לא חשב על זה לפניי, היא אפשרית, אבל הסיכוי שהיא נכונה הוא קטן יחסית. אז הסיבה שאתה צריך לשאול את עצמך, למה זה לא קרה עד עכשיו, ואז אתה צריך לשאול את כל מיני תשובות, ואם יש תשובות, טכנולוגיה שהתפתחה, שמאפשרת, או אולי התנגדות לא עניינית, שאולי עכשיו היא יותר חלשה, אבל צריך להכיר בלמה זה לא קרה. אבל זה מוביל לעניין הזה של כשמציעים הצעה טובה, צריך לזכור שצריך גם לחשוב, או הרבה, בעיקר לחשוב איך לממש אותה. אתה לא יכול לממש דברים באוניברסיטה, כשאתה פשוט כופה עמדה על אנשים. אתה צריך תמריצים, אתה צריך לשכנע, אתה צריך לדבר על זה ולחזור ולדבר על זה. ולפעמים זה מתסכל, אתה לא מצליח. כן, למשל, זה היה יוזמה, כמעט שום דבר הוא לא יוזמה פרטית שלי, אבל דבר הזה הוא יוזמה פרטית שלי, אני חשבתי עליו מה אפשר לעשות, אמרתי, ושקיבלתי את זה מחבר שהוא חבר סגל בארצות הברית, לא יכול להיות שיש סטודנטים שעוברים באוניברסיטה 4 שנים, 3 שנים, והם לא מכירים אף חבר סגל מקרוב. כן, אני זוכר את זה על עצמי, נסעתי להרווארד, הייתי צריך המלצה, אמרו לי, תביא המלצה מחבר סגל, כן, אז הבאתי המלצה מדני פרידמן, כי הוא היה הדיקן של המצליח למשפטים שרצה שאני אהיה שם, אבל לא הכרתי אף חבר סגל, במקרה יצא של שני הסמינרים עשיתי עם מורים מן החוץ או משהו, לא הכרתי עם אף חבר סגל אישית, אז באיזשהו ביקשתי ממנו, אבל הרעיון הזה ש,
סטודנטים מגיעים לאוניברסיטה והם לא מכירים, שאין מישהו שמכיר אותם, שיודע עליהם, הוא דבר בעייתי מאוד. אז יזמתי את המהלך הזה, עכשיו זה נראה לי קל ופשוט. איזה מהלך? רק עוד משפט אחד, כל סטודנט בשנה א' יקבל מנטור, חבר סגל באוניברסיטה יהיה המנטור שלו. מה יותר פשוט מזה? תפגוש אותו חצי שעה בסמסטר. לא כואב. אנחנו מבזבזים את עצמם על כל כך הרבה דברים. נו, אז תבזבז עוד חצי שעה מהסמסטר שלך על פגישה עם סטודנט, תלמד עליו, כן? וההתנגדות שזה נתקע, הפתיע אותי כל כך. כלומר, היינו צריכים קודם כל להפוך את זה לאופציה, לא מחייבים, ולתת שוחד, להציע ליחידות מתוך התקציב, כן, כמובן רימינו, הקטנו ליחידות את התקציב באחוז אחד, ואמרנו, מי שיעשה את התוכנית יקבל אחוז אחד תמריץ. וככה, וזה אין לי ספק שברגע שאני מסיים את התפקיד, התוכנית תתבטל. כלומר, איכשהו, לא, זה לא חלחל. זה נבע מזה שאתה דוחץ, דוחץ, אז זה לפעמים מתסכל, אבל אתה צריך להכיר בזה שאתה לא יודע הכל, ולאנשים יש את העדפות שלהם. אז צריך להכיר בזה שיש דברים שקשה לעשות. זה לא פשוט. גם אם יש רעיונות טובים לדעתך. נהדר, אני נזכלתי בתוכנית המנטורים מהזווית של חבר סגל, והיא נחתה עליי מלמעלה, והיה הרבה, אם אין בן אדם שם שבתוך המחלקה, בתוך הפקולטה שדוחף את זה, ומביא את זה בצורה כריזמטית, זה מאוד מאוד קשה. ואתה צודק, אני חושב שהיא תבוטל, אבל אני גם חושב שהיא מאוד מאוד חשובה. ושאם היא הייתה נעשית באופן נכון, היא הייתה מובילה אותנו למערכת הרבה הרבה יותר טובה. אולי זה אחת התוכניות הכי חשובות שיכולות לקדם את התואר הראשון. אבל אני רוצה לעבור לתואר השלישי. מאיפה אנחנו יודעים שהתואר השלישי שלנו, הדרך שבה אנחנו מכשירים תלמידי מחקר, היא טובה? למה אנחנו משווים? מה הקריטריונים? איך אנחנו מודדים? נדמה לי שבניגוד אליי, אתה חושב שהדרך היא סבירה או טובה. בוא נגיד, אני גם חושב שהיא סבירה. אני חושב שאפשר לקחת אותה הרבה יותר קדימה, אבל נדמה לי שאתה יותר מרוצה. תראה, כמובן אפשר לדבר על התהליך ואפשר לדבר על התוצאות שלו. מבחינת התהליך, אז עשינו דרך מסוימת, היא לא מספיקה. כלומר, ניסינו לחייב כל היחידות לקיים קורסים לתלמידי דוקטורט. החל מסמינר דוקטורנטים, סדנת כיתת אומן או משהו מהסוג הזה, קורסי מיומנות וכדומה. השאלה, כן, האם זה מצליח או לא, תשובות מוגבלות, אבל זה תהליך. גם פה לא כל היחידות קיבלו את זה בשמחה, אבל התקדמנו כברת דרך. אני חושב ש... אני אומר בסוגריים, אחת הבעיות שלנו היא שאנחנו מאפשרים לתלמידים, בעיקר במדעים העיוניים, לכתוב עבודה דוקטורט כשהם עושים את זה כחלטורה, במקביל לעבודה בתחומים אחרים. אני לא מאשים אותם כמובן, אם אנחנו לא מציעים להם מלגה, אי אפשר לצפות מהם כן, להתפרנס מהאוויר בזמן שהם כותבים דוקטורט, אבל אני חושב שהפרקטיקה הזאת שאפשר לכתוב דוקטורט במקביל לעבודה במשרה מלאה במקום אחר, היא פרקטיקה פסולה וצריך לשאוף לבטל אותה. כלומר, אם אין לנו מלגות להציע לכל המועמדים, אז נקלוט את מי שאנחנו יכולים להציע, מי שאנחנו נאמן אותו, לא ליצור זילות כזאת של כתיבת עבודה דוקטורט כחלטורה. אני חושב שזה אחד הרעות החולות בהערכה של העבודות אקדמיות. שוב, כמובן, יש חריגים, יש אנשים שמצליחים לכתוב עבודה מצוינת במקביל לעבודה, אבל זה דבר שיוצר את הבעיה. עכשיו, לגבי הכשרה עצמה או התוצאות. אז אני חושב שדרך טובה מבחינתנו להעריך את איכות העבודות, זה לראות מהו האופן שבו מתייחסים בעולם האקדמי להכשרה שניתנת, כלומר, אם מצליחים להשיג משרות פוסט-דוקטורט, משרות באקדמיה וכולי, ואין לי נתונים מדויקים, אבל ההתרשמות שלי, כן, מתוך הכרה כללית של הנתונים היא שהמצב הוא סביר. עכשיו כמובן אתה יכול להגיד, אוקיי, המצב הוא לא טוב אצל כולם, אז אין ברירה, זאת אומרת, אולי אנחנו ראש לשואלים, אבל זה לא מספיק טוב. אז אני חושב שהדרך העיקרית בהקשר הזה, היא דומה למה שאמרתי לגבי חוקרים, היא ליצור תשתיות מתאימות לסטודנטים להצליח.
למשל, אני חושב שהסיבה העיקרית שתלמידי הדוקטורט במכון ויצמן מגיעים להישגים כל כך גבוהים, זה שיש להם תשתיות בעצבם, בציוד הבין מחלקתי כל כך טובות. כלומר, יש להם צוות, יש עמיתי מחקר שמסייעים לדוקטורנטים מעבר למנחה או למנחה. יש תשתית סביבתית. אם אנחנו לא נעמיד לרשות התלמידים שלנו מלגות שיאפשרו להם להצליח, אנחנו צריכים להעמיד לרשותם יועצים בסטטיסטיקה, בעריכת מחקר, השתתפות בכנסים, פעילויות בינלאומיות, הרבה מאוד סביבה תומכת, יהיה להם קשה להצליח. ואני חושב שהיעד שלנו צריך להיות בהקשרים האלה. אז אני משותף לעמדה שלך, דוד, שיש מקום לנסות לקצר את הזמן שמוקדש לכתיבת תזה לתואר שני, כלומר, ליצור תוכנית של קורסים מתקדמים, יהודיים לתלמידים במסלול הדוקטורט, שהם יהיו במקום התואר השני, ואז יהיה יותר פנאי לעבודת הדוקטורט. אבל אני שוב, באמת לא שותף לעמדה שלך, לגישה היותר ביקורתית שלך. אני אומר, אני גם, אני רואה את השיפוט של עבודות הדוקטורט, אני לא קורא את כל החוות דעת של השופטים, אבל כל מקרה שיש בו בעיה, משתפים אותי, כן, נמצאת כאן ברוריה ביטון אשקלוני, שהובילה בצורה מצוינת את הרשות תלמידי מחקר אצלנו, אז יש מקרים כאלה, המקרים שבהם ברוריה נחשפה לחוות דעת ביקורתיות מאוד, ששיקפו עבודה לא מספיק טובה, קיימים, אני לא יכול להגיד שהם לא קיימים, אבל אני לא חושב שככלל המצב הוא מאוד קשה, אבל אני לגמרי שותף לעמדה שלך שצריך לטייב, כלומר בניגוד למה שאני חושב על תואר ראשון, ששם צריך לפתוח הרבה יותר את השורות, צריך לאפשר להרבה יותר אנשים ללמוד ולתת להם כלים להצליח, בדוקטורט צריך להגביל את זה לאנשים שיכולים להצליח, שיש לנו יכולת להציע להם את הכלים שיאפשרו להם להצליח, וזה אומר מלגות ואת כל הסביבה התומכת. כן. רק כדי להעביר לצופים, כי אתה כבר יודע, התפיסה שלי שצריך, שאין כזה דבר דוקטורט בתואר שני מחקרי, יש לימודי מחקר, צריך כמה שיותר מהר לתפוס את הסטודנטים המעולים ולתמוך בהם, דרך אינטגרציה של שני התארים המחקרים, ואז כמובן גם דרך מלגות ועבודה קבוצתית. אני אסיים כאן, זאת אומרת, אני לא רוצה, יש לי עוד המון המון שאלות. מה שלמדתי מתוך קודם כל התאהבתי, זאת אומרת, הצגת עמדה מאוד, אני מאוד מעריך אותך, מאוד מכבד אותך, יותר עכשיו יותר מאשר מקודם, גם בגלל הרקע האישי הדומה. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שכשאתה מדבר על מצב התשתיות במדעים הניסויים ועד כמה הוא קשה, זה דבר חדש לראות את זה דרך עיניים של רקטור, שהוא בכל זאת איש מדעים עיוניים, רוח וחברה. והדבר השלישי שאני רואה זה האמון, השאלה של האמון בין ההנהלה לחברי הסגל, והבעיה של אמון בכלל בחברה הישראלית ובחברה המודרנית. לכאורה כל התשתית לאמון נמצאת שם, ועדיין הפער הוא מאוד מאוד קשה. אז אני מקווה שתרמנו ככה לאמון יותר גדול, גם כלפי העתיד, גם כלפי הרקטורים הבאים, ויוזמה אחת שצומחת, לבאתי עליה, זה להזמין את המועמדים לרקטור לדבר בפני אנשים של האוניברסיטה העברית, לדבר בצורה הזאת, לא רק בפקולטות, כי לא מגיעים הרבה אנשים. אז זה דבר אחד. אני רוצה לתת לך אפשרות להגיד מילים אחרונות, וגם הייתי רוצה שתענה איך אתה הולך להכשיר את עצמך ב4-3 שנים הקרובות, כדי להיות נשיא יותר טוב. טוב, קודם כל, אף אחד, זה לא שהתפקיד מחכה לי, כן, יהיו בטח מועמדים, וזה, אני לא רואה את עצמי המועמד היחיד. אז אני הולך להכשיר את עצמי להיות מועמד, לא להיות נשיא בהכרח. אני רק אגיד רגע משהו לפני זה, אני זוכר כן, סבא שלי, שהוא גם סיפור דומה, כן, הוא אבא של אמא שלי, כן, שהוא היה עם מייסד של קיבוץ וכו', אבל לא אכנס להיסטוריה שלו, אבל הוא תמיד אהב את הבדיחה הזאת על
פסיכולוג ילדים שהיה לו משטח בטון כזה ליד הבית, והוא היה צועק על הילדים שיפסיקו לעשות רעש וזה, אז אמרו לו, איך אתה פסיכולוג ילדים, אתה לא אוהב ילדים, אז הוא אמר, I love children only on the abstract, not on the concrete. והתפיסה הזאת שלפעמים אתה נתקל בה שיותר מדי, לא, יש לנו חברי סגל רבים שהם מאוד מעריכים את הסטודנטים, אבל לפעמים יש איזו תחושה ביקורתית מדי כלפי הסטודנטים. כלומר, שחוסר הכרה בכמה הסטודנטים הרבה יותר חכמים מאיתנו, חברי הסגל, היא דבר שהוא לא מובן מאליו. אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו את זה כל הזמן, וזה דבר שאנחנו צריכים להיאבק עליו, כן? לוודא, כן, העניין הזה של לשפר את היחס שלנו לסטודנטים, זה העתיד שלנו, וזה דבר שלא הצלחנו, אני חושב, עוד לא הגענו למקום מספיק טוב בהקשר הזה. תראה, אני בעיקר הולך, שנה הבאה אני אהיה כאן, מקווה שבשנה שאחרי זה אני אוכל לצאת לשבתון, וללמוד עוד קצת ממה שקורה במקומות אחרים. לי יש חלום לייסד איזשהו ברוד כזה בישראל, כלומר, ברוד, למי שלא מכיר, זה המרכז המחקר שהקימו ביחד MIT והרווארד, עם הרבה מאוד כסף, שעוסק בתחומים מסוימים, ולהקים איזשהו ברוד כזה בישראל שיעסוק בתחומים שרלוונטיים לנו, לחזק את שיתופי הפעולה בין המוסדות, כלומר, אני חושב שאין מספיק שיתוף פעולה בין מוסדות המחקר בישראל, וזה דבר שאנחנו צריכים לשאוף אליו. אבל באופן כללי יותר, אני חושב שהמטרה שלי היא כאמור בעיקר ללמוד, גם לחזק את הידע שלי בתחום שלי הספציפי של המחקר שלי, של משפט חוקתי, אבל גם ידע כללי על תרבות, על פסיכולוגיה, על ניהול, על חברה. אני חושב שזה הבסיס אחר כך להצליח, אבל בן אדם עושה תוכניות ואחרים מחליטים בשבילו, אז אני לא מייחס לזה הרבה חשיבות לתוכניות שלי. אני רוצה להגיד תודה לברק, אז אני ברשותכם אני אסיים כאן, אני מזמין אתכם לכתוב לברק דרך האימייל, הוא עונה מהר, אתם תתפלאו כמה מהר הוא עונה, והוא עונה לעניין. אז תודה ברק ותודה לכם. תודה רבה דוד. ונתראה במפגש הבא של מעברים, דרך אגב, יום עליו המדען ועיד אל פיטר, עוד שעה, ביי ביי, להתראות לכולם, תודה רבה.